שלום לכם, אתם איתנו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא מתווכים, לא פרשנים, שואלים את העם, קבלו תשובות נקודתיות אמיתיות, לא כמעט. ואנחנו עכשיו כמובן עם הבחירות שמתקרבות ורוצים לדעת מה קורה פה בתל אביב, מה מצביעים, ופה תקבלו תשובות אמיתיות, לא אולי דרך אינטרנט, דרך סוקר ששאל. האדם שהולך להצביע יגיד לכם, פה עכשיו בתל אביב, משאל עם, בחירות, ערוץ 20, מתחילים. ואנחנו מתחילים כאן בתל אביב עם דור. דור, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם, מה שלומכם? דור, המלאו הכי טעים בעולם זה אתה. אמת ויציב, תגיד לי, דור, מה תצביע בבחירות? אתה יודע כבר? אני יודע למי אני אצביע. אז תגלה לי בסוד, אף אחד לא יסוד, אף אחד לא ישמע. לא, אף אחד לא ישמע עם המצלמה הזאת. אני רק יכול להגיד לך שטוב לי ואין לי תלונות. זאת אומרת, אם אתה הולך לתלונות, אתה כנראה הולך על האות ב', י', ב', י', וכל זה, נכון? לא יודע. אתה יודע, אנחנו אומרים מה שיהיה, יהיה. אני חושב שטוב לי, ברוך השם. אם טוב, אז אתה הולך להשאיר את מה שקיים. אתה הולך להשאיר את מה שקיים. אתה משאיר את מה שקיים, עודדי? אני רק שואל שאלות. אני שואל שאלות. אף אחד לא יודע. מה אתה פחד? מה, אני היית פחדן? חס וחלילה. מה אתה מצביע? אני מצביע על המלאווח, גולגלאווח בקרמל, חברים. אתה הולך על הבית? בית י' בית? טוב לי. טוב לה. הוא רמז שהוא הולך להצביע, ביבי. הוא מפחד, לא רוצה שיבואו הקליינטים. הבנתי. מה שלומך, צדיק? מה נשמע, הכל בסדר? איך קוראים לך? אני אדיר. אדיר, בן כמה אתה? אני בן 18, וזה היה בן 18. 18 מצביעים בבחירות? כן. אז מה מצביעים? רק ביבי, רק ביבי. רק ביבי, חברים, רק ביבי. השם שלך? ים. מה, השמך? יב? ים. ים, ואתה? אני אדיר. ים ואדיר, שניכם מצביעים ליכוד. כן, כמובן. מדוע, תסבירו. אין על ביבי, וואלה, בזכותו אנחנו יוצאים מהקורונה, הביא לנו את החיסונים, אין מלך כזה. חיסונים, הוציא אותנו מהקורונה. הוא גם חושב, הוא לא אומר את זה, הוא מתבייש, הוא לא... רק ליכוד, רק ליכוד. רק מחל, חברים. תבחרו חכם, אל תזרקו את הכל שלכם לפח, אל תבחרו בגנץ, הוא סתם בוגד. לא יפה, לא להגיד, לא, אנחנו לא אומרים דברים כאלה. תסנן את זה אחר כך. נערוך את זה החוצה. אתה אומר ליכוד, גמרנו. יאללה, בואי. שידור חי ונושם. שלום. מה שלומך? מה שלומך? הכל מעולה, הכל מעולה. שלומך בישראל? דור. דור. רגע, לא קוראים דור. תגיד לי, דור, מה אתה אומר, מה נצביע בבחירות? אתה לא יודע מה לעשות. תגיד לך איזה הרעיון? כן, שר. אוקיי, גדעון שר, תקווה חדשה. כן. למה? תסביר רק למה. אלטרנטיבה חדשה לימין. אוקיי, וגם אשתך, גם אשתך? אני מקווה. תן לי, אני אצא פוליטיקאי מול אשתי. את גם שר אשתו? כמו בעלך, עם שר? אותו דבר, איך קוראים לה? ענבר. ענבר גם שר, תרשום ענבר שר. תודה יקירי. תודה רבה, תודה. שנייה, מה שמך? קודם איתה, מה שמך? רוזי חג'בי. רוזי חג'בי הצדיקה. בעלך חקיר, לאט לאט, אחד. רוזי חג'בי, מה מצביעים בבחירות? ליכודניק, מה, ברור. למה? תסביר אבל למה? כי אני ליכודניק, מינקותה. וזה מה שלמדת והיא לא משנים. אסור לשנות. אסור לשנות. אוקיי, למה אסור לשנות? ככה גדלתי, זה מיינקותה, בוורידים, זה ליכודניק. ליכוד ביבי. יאללה, בוא נלך לבעלך, בוא נלך מה קורה עם בעלך. חברים, רגע, מה שלומך, אמר חג'בי? תודה, בסדר. שמך בישראל? יעקב חג'בי. יעקב חג'בי, אשתך אמרה שמצביעה לליכוד. מה אתה מצביע? גם. למה? שלום בית, מה זה? לא, אבל עכשיו באמת למה? לא, האמת היא שאני מאמין בו, וחושב שהוא עשה מעשים טובים, וצריך לתת לו להמשיך. יפה, ירד. והוא רוצה. הוא אמר שהוא רוצה. כדי שתרוויח אותו. הוא סיפר שהוא רוצה. בסדר, אז ביבי. ביבי, סגרנו. כן, כן. שלום, מה שלומך? שלום. שמך בישראל? מאי. מאי, בת כמה את? 20. 20. תהיה בריא. השם יזכה. גם אותך, אמן. אמן. מאי, בת כמה את? 20? 20. מה אתה תצביע בבחירות הקרובות? את האמת שאני לא מצביעה. פתק לבן. פתק לבן. למה? מה פתק לבן? ככה. כן, לא מבינה בזה מספיק. בן כמה אתה? אני בן 16. בן כמה את? 21. 21. 21, קוראים לך כולה? שירי. איך? שירי. שירי, שירי. שירי, מה אתה תצביעי, שירי? ליאיר לפיד. יאיר לפיד, יש עתיד. יש עתיד. למה יאיר לפיד יש עתיד? כי זה הבחירה שלי. אוקיי, אבל לא, יש איזו סיבה, קשורה אליו, המצב, אה? יותר טוב מביבי. יותר טוב מביבי. אז יש עתיד, יש עתיד. יפה, לי מה שהיא אמרה. יפה מאוד. כל הכבוד. שלום לך, יקירי, חיכיתי לך כל היום, אל תלך. אתה פוגע בי. איך קוראים לך? מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? נועה. נועה, בת כמה את? 16. 16, מלאו לנער. שלום, מה שלומך? אהלן, הכל טוב. שמך בישראל? רונית. איך?
רונית. רונית, מה תצביעי בבחירות? לא יודעת, לא החלטתי. בערך, תני איזה כיוון, כיוון, כיוון. לא יודעת. לא יודעים? לא, לא. לא החלטת עוד? חבל, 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 חבל. הנה, או, תעצרו, בן כמה את? אני בת 15 וחצי. יופי, בת כמה את? שלום, מה שלומך? 20, אהלן, מה נשמע? מה שלומך? שמך בישראל? מירי. מירי, מירי. המזרחים על האצבע. כן. אשכנזי תופס את המזרחים ככה על האצבע. וואי. בגלל זה המזרחים למטה, אשכנזים למעלה. מה, איך קוראים לך? ישראל. מה תצביע ישראל? מרץ! וואו, וואו, תרשום ישראל מרץ. איך, מה את אומרת? ביבי, ביבי. מה שמך אמרת? מירי. מירי ביבי. למה ביבי? לא יודעת, יש מישהו אחר יותר. הוא אומר מרץ, הוא אומר מרץ. אין מישהו אחר. הבנתי. הוא? הוא היחידי שיכול... בלבלתי כבר, נהיה לי בלקאוט. לא, הוא אמר מרץ משהו בגלל זה. לא, לא, לא. רק ביבי. רק ביבי? מה שמך? ליאת. ליאת? מה, אתה תצביעי גם ביבי כמו אמא? אני לא. מה? אני עוד לא סגורה על זה, אבל... תהיי כיוון. אני חושבת שצריך שינוי. מה, איזה שינוי? למה? איזה כיוון? אני לא סגורה, אני לא רוצה להגיד סתם. אין לך בינתיים תשובה? אין לי תשובה, אבל ביבי לא. מה שמך, אדוני? מה שלומך? בסדר, תודה. מה שלומך? תזכיר את השם שלך? בקר, גסר. אז מה תצביע? רשימה משותפת? לא, לא, מצביע לש"ס. או, הכי טוב, למה ש"ס? ככה, זה הם, אחי בן אדם, זה הוא. אריה דרעי. אריה דרעי. בוא'נה, זה מפתיע. עכשיו אתכם... זה מפתיע, זה מפתיע. אבו מאזן וביבי עכשיו יחד. אז אריה דרעי הכי טוב? הכי טוב, רק דרעי. ש"ס, וגמרנו. לא טיבי ולא טיזי ולא טיבי. הכנעת אותי, ש"ס, גמרנו. בוא רגע, מה שלומך? מה שמך? קיריל. קצת? קיריל. קיריל, בן כמה אתה? 25. מה תצביע בבחירות? אני לא מצביע. למה? לא מאמין. פתק לבן. מה זה? פתק לבן. לא הולך, אבל... לא הולך, הבנתי. טוב, בסדר, זכותך. מי רצה? מי, מי, מי? הנה, אדון, אדון. אה, אדוני, מה שלומך? תודה רבה. שלומך בישראל. אלברט. אלברט, מה תצביע בבחירות, אלברט? אני ליכוד. ביבי. כן. למה? כי אין שני לו. אין מישהו משתווה אליו מבחינת מדיניות, מדיניות חוץ, ביטחון והכל. אז רק ביבי? ככה אני חושב. מה אומרת? מה שמך? בסדר. שמך? דניאלה. דניאלה, מה תצביע בבחירות? מה נעשה בבחירות הקרובות? מה נצביע? האמת, אני מהססת, אולי ביבי. אולי ביבי. אין יש אופציה אחרת? אין יותר טוב ממנה. גמרנו, ביבי, איך סגרנו? כן. טוב, תרשום ביבי, אמרה ביבי. חברי, חיכיתי לך, מה שמך? שמי תום, אהלן. שמך בישראל. תום. לא, אבל מה הגיל? מה הגיל? מה הגיל? 25. הבנתי, זה גיל יפה. מה תצביע בבחירות? אתה יכול כבר להצביע. אני יכול להצביע. אני אצביע ללפיד כנראה. לפיד, יש עתיד. אוקיי, בוא נראה מה, חברים. שלום, מה שלומך? בסדר גמור. שמך בישראל. אני מעדיפה לא להתראה. אוקיי, מה שמך? יובל. מה תצביע בבחירות הקרובות, יובל? כנראה שלא ביבי. תן לי מפלגה אחרת, תן לי אופציה אחרת. אופציה אחרת? מתלבט בין לפיד לעבודה, מרץ. אז תן לי תשובה סופית, כי אני צריך פה, אני עושה פה איזה שעשון, כן. אוקיי, אז... לפיד. יאללה, לפיד סגרנו. בסדר. למה? הוא טוב. כי אנחנו לא רוצים ראש ממשלה בכתבי אישום. ולפיד נקי, זה מה שחשוב, ברוך השם. לא יודע אם הוא נקי, אבל שלוש פעמים בשבוע להגיע לבית משפט זה קשה. קשה, זה לוץ קשה. זה לוץ קשה. מה שמך? אייל. בכמה אתה? אני בן 17 בתיכון ברנר. אתה אחלה תיכון, כל הכבוד. כל הכבוד, תיכון. שלום, כל הכבוד. עם ראש הממשלה. לא יודע, לא שיפרו לי מה קורה. שלום, מה שלומך? שמך בישראל? ספיר. ספיר, בת כמה את? אני בת 24. אוי, צעירה. מה תצביעי בבחירות? ביבי. יפה, למה? כי אין עליו, הוא מלך. תסביר, תנעת, מה זה למה? תסבירי. מלך, לכל הדעות. כן, בואי נקרא את החברה שלך, נקרא לחברה. בואי, אני אבקש לך שנייה, מה שמך? מה שמך? יסמין. יסמין, תגידי יסמין, זה בא להגיד יסמין? מה תצביעי בבחירות, יסמין? מה נצביע? עוד לא החלטנו. כיוון, כיוון. לא ביבי. אז מה כן? היא אמרה ביבי, אבל חברה שלך. אני לא. אז מה? היא צריכה להיות גיסתי. שתהיה בריאה. מה תצביעי? מה תצביעי? מה אתה ממליץ לי? אני אשתי לא החליטה עוד, אני מחכה להחלטה שלה. מה שאשתך מצביעה, אני מצביעה, תגיד לה. לא החליטה עוד, לא החליטה. מה תצביעי? שהיא תחליט, אני אסתכל באינסטגרם, אני אעשה מה שהיא אומרת. תגידי מה הכיוון, מה הכיוון? אין לי כיוון, באמת. אנחנו מיואשים כבר. לא כלום, פתק לבן. מי שיגיד שהוא פותח את המשק ונותן לי לטוס לחו"ל, אני בוחר. בני גנץ. נבחר בו, לא נורא, שיעבור את אחוז החסימה רק. בני גנץ? כן.
בני גנץ, יש לך פה בני גנץ. תרשום אותי. שלום, מה שלומך? חיכיתי לך, מה שלומך יקירי? בסדר גמור. לך בישראל? בן. בן, מה נצביע בבחירות? רק ביבי. למה? כי אני ביביסט, לא ליכודניק. אוקיי, לא ידעתי שאתה... לא סיפרת לי, איפה צריך לדעת? אתה אוהב אותו? מאוד. אז אתה סגור עליו? רק ביבי. אמרנו, אמרת, יכול לבקר איתך. לא, לא שאלתי, רק שאלה אחת, מותר. שלום, מה שלומך? מה שמך? זהבה. זהבה, מה נצביע בבחירות? יש איזה כיוון? זהבה. באמת? לא. לא, פתק לבן. לא, אני בסוף יחליט. אז איזה כיוון? תן לו, אנחנו עושים פה איזה בדיקה לראות מה הלך הרוח. עקרונית אני בגדול לא לשלטון הקיים, אבל... לפיד, מרץ, עבודה? לא החלטתי. אוקיי, אז אין לנו פתק לשים, בינתיים זה באוויר. בסוף יהיה. אוקיי. הבנות, חיכיתי לך! חיכיתי לך, מה שלומך? וואי! מה שמך? שרה. שרה, מה נצביע בבחירות, שרה? ימינה. ימינה של בנט? בנט, כן. אמרנו, למה? זה גם מחזיק, זה בעד הציונות שלי, יישוב הארץ, גם יחס של כבוד למסורת ולדת. יפה, אז בנט. יפה, סגרנו. הבת לא מצביעה, אז אני לא אשאל אותה, לא, זה מוקדם מדי. אנחנו צריכים לדעת מה קורה, אנחנו נעשה פה עוד שקלול של כל התוצאות, נשאל אחרי הפרסומות עוד אנשים, נחבר את הכל ביחד, ובסוף התוכנית, שזה בערך עוד רבע שעה, אתם תדעו בדיוק מה קורה כאן בשוק הכרמל בתל אביב, מה קורה כאן בתל אביב, מה מצביעים, מה הסקר אומר. לא סקר, זה אמיתי, זה משאל עם, זה התשובות הסופיות. בואו תראו מה יהיה כאן עוד רבע שעה, ותהיו איתנו כל הזמן, כבר חוזרים עוד שאלות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם, עם הבחירות, מה העם רוצה, מה העם מצביע, הנה, שלום לך אדוני, מה שלומך? בסדר גמור. שמך בישראל. אהוד. אהוד, מה נצביע בבחירות, אהוד? אין לי מושג. תן לי כיוון, משהו, קריאת כיוון. אין לי מושג. בסדר, אז בוא נחשוב ביחד. מה לא בטוח, מה לא? בטוח לא שמאל קיצוני, לא ימין קיצוני. נשארנו עם האמצע. ולא מרץ ולא... נשארנו איפשהו באמצע. אז בוא נחשוב, זה או יאיר לפיד, או גדעון סער. גדעון סער, ליכוד, אני יכול גם לבוא בחשבון. אז יש לנו או ביבי, אז בוא נעשה, ביבי סער או יאיר לפיד ובנט. וגם עבודה בא בחשבון. עבודה. אז מה הכיוון, אז מה... תן לי אמצע. אז ביבי. יכול להיות, לא יודע. ביבי? אני לא יודע, באמת אין לי מושג. מה, תשמע, זה אוטוטו מגיע, מה, אתה תבוא ותתחבט? אבל הבחירות האלה, אם אתה תשאל ויענו לך אמיתי, כן, עונים. אני לדעתי 30% מהאנשים, אין להם מושג מה הם הולכים לשים בקלפי. אז מה, מתי ידעו? בעוד שנתיים ידעו? ביום הבחירות, כשיכנסו מאחורי הפרגוד. מה שלומך? תודה. מה שמך? מה שמי? אסתר. אסתר, מה תצביע בבחירות? בבחירות, מה נצביע? אתה שואל על בחירות? כן. אלוהים גדול, אדוני. מה, תהיה כיוון. נתניהו. נתניהו, בסדר. איך קוראים לך? היא אמרה לי. היא אמרה לי, שלום, מה שלומך? אלן. מה שמך? ענת. ענת, מה נצביע בבחירות? אתה לא יודע מה להצביע. אני גם לא. אין לך איזה כיוון, משהו? שום כיוון. אולי אני אעזור לך, ביבי המלך. ביבי? איך קוראים לך? מה? איך קוראים לך? איסי. איסי אומר ביבי, למה ביבי? הוא הכי טוב. אוקיי, אז איסי אומר לי ביבי. והייתה אחת... ביבי המלך, כן. איסי. ויש פה אחת מזל שאמרה ביבי גם. ביבי המלך. ביבי המלך, הבנתי. הכי טוב שיש, נכון? אם אתה אומר, מה אני יודע? מה אתה חושב? אני לא חושב, אני רק שואל. אני רוצה שתתן את הדעה שלך. עכשיו לומד, אני בא שואל, ועכשיו אני ילדה. אני חושב שגם אחר ביבי, זה נראה ככה, אחי. אתה אומר, ביבי, סגור. למה היא לא מדברת? למה היא לא אומרת כלום? לא יודע, היא לא רוצה לדבר. אדוני, שמך בישראל. מוניר. בן כמה אתה? 28. מה תצביע בבחירות? אני? אבו מאזן. לא, אבל עכשיו בסדרות. סקלנס. איימן עודה. סקלנס. אתה נשאר, תודה רבה. אוקיי. מה שלומך? מה המצב, אדון עודד מנשה? קלט אותי חטאת באף באמצע הרגע. מה שמך בישראל? שמי בישראל? צליל. איך? צליל. צליל. מה נצביע בבחירות? מה אני אצביע בבחירות? בטח מרץ. מרץ? למה מרץ? למה מרץ? משלוש סיבות. א', כי אני מאמין שהם תואמים את האידיאולוגיה שלי ואת הדעות שלי. ב' כי אני בטוח שהם לא ימשיכו את הבנייה וההתנחלויות ואת
כל מה שקורה עכשיו במזרח ירושלים והכל, וג' כי הקול שלי בטוח לא יהיה עם נתניהו. אוקיי. נמקת את זה יפה. מה אתה עושה בשוק אחר? הלכת לטייל? וואלה, באתי לקנות בזיליקום תאילנדי. כל הכבוד. אתה מרגיש טוב? מצוין. כל הכבוד, תעשה חיים. מה אשתך אתה אומרת? זוגתי שתחיה, מה היא אומרת? באיזה עניין? מה היא תצביע? לא יודע, תשאל אותה. מה שלומך? לא אוהבת אותו. לא, אוקיי. אתה רוצה להגיד, מה שלומך? מה שלומנו, ידידי היקר? מה שמך? דוד. מה נצביע בבחירות, דוד? קודם כל, ביבי. למה? קודם כל, הוא ראש ממשלה לדורי דורות, ואני מסכים עם דבר אחד, שמה שהוא יעשה, הוא ממשיך מורשת של כל הזמן. אמרת ביבי סגור. מה זה סגור? כל השוק יגיד לך ביבי. שמחה בישראל. יניב. ימיר? יניב. יניב. מה נצביע בבחירות, יניב? אני לא ימיני. אני לא ימיני בדעותיי. זוכר, תשמח. מה אני בוחר? כנראה או לפיד או יותר שמאלה. אבל אני אלך על יש עתיד? כן. אוקיי, סגרנו. למה? למה? כן, זה הדעות שלי. נכון, דעות יפות. כן. כל הכבוד, תודה רבה. שלום, מה שלומך? אהלן, מה שלומך? שמך בישראל? מור. מור, מה נצביע בבחירות? כן, זה אני. גם אני מתרגש. מור, מה נצביע בבחירות? אני מפחדת להגיד את זה פה בשוק, אבל... מרץ. למה מרץ? תמיד מרץ. תמיד מרץ. מה חדש? מה חדש? לא, האמת שמייצגים את הדעות שלי הכי טוב. ניצן הורוביץ. ניצן הורוביץ, מוסי רז, כל החבר'ה. יאיר גולן. לא יודעת. כל הכבוד. אבל בעיקרון כן. הילדים שלי עברו את אחוז החסימה. חס ושלום שלו. אז קבענו סגור, מרץ. טוב, תודה רבה, כל הכבוד. כל הכבוד. הנה, שלום. או, חיכיתי לך, עצור. שמך? אהלן. שמך? מוחמד. מוחמד, מה תצביע בבחירות? אני לא יודע עברית, בדיוק. מה, בבחירות? מה מצביעים? אני לא יודע, אני מדבר, אני לא מדבר עברית, בדיוק. לא בעברית טוב, אז לא... איימן עודה? איימן עודה? אני לא יודע. לא יודע, אמרתי. או, שלום צדיק, מה שלומך? מה שמך? אין לי מה לדבר, הכל עשוי. מה שמך? יפה לב. יפה לוי. לב. יפה לב, מה תצביע בבחירות יפה לב? אני עוד לא גיבשתי. זה כיוון, משהו. אולי ביבי. ביבי, אוקיי, אני מקבל, למה ביבי? כי אין את מי לבחור. אין מי לבחור, והוא ממה שיש הכי טוב. אמרת, לא התווכח איתך. סגרנו ביבי? סגרנו ביבי. שאלה, מה שמך? נו, מיכל. מה, מיכל, מה תצביע בבחירות? מה בבחירות? לא, אז אני מתלבטת. תני כיוון. בנט זה ימינה. ימינה. כן. למה בנט? כי אני ימינית. מה ימינה? זה לטלוויזיה? לא, זה לחברים שלי. ימינה. מה שלומך? אהלן. שמך בישראל? רמי. רמי, אלוהר, מה תצביע בבחירות? ביבי. פורקווה? ליכודניק. מלב הנשמה שלנו. אז ביבי סגור. בגלל המורשת. כן. סגור. סגור, בטוח. מה שמך? שחר. אני ראיתי אותך כבר פעם. מה הבחירות? שחר. איזה חמוד אני נענה לך. איזה מקסים אתה. מה נצביע בבחירות? היום החלטתי ליברמן. למה? אני שמאלני. אבל למה ליברמן? הוא לא... אני שמאלני וליברמן. מוזר. באמת מוזר, אפילו לי. למה? יש... בדרך כלל הייתי מצביע אידיאולוגית, אז הייתי מצביע למרץ וכאלה. אז למה לא היום גם? כי ליברמן הוא... אני החלטתי להצביע מצפונית ולא אידיאולוגית. תסביר. הנה ההסבר, ליברמן הוא היחיד שעומד במילה שלו, והוא ידאג שיהיה הפרדה מהדת והמדינה, שזאת המחלה שלנו. וכמו ששרון הביא את הנפרד מאסה, וכמו שבגין הביא את השלום, ואני מצפה גם שליברמן יעשה. אתה רוצה שמה הוא יעשה? שהוא יפריד את החרדים מהמדינה? שהוא יפריד את הדת מהמדינה. וזה אומר שמה? זה אומר שאנחנו נהיה קצת יותר משוחררים. והתקציב שלנו יתפנה יותר לעניינים רציניים ולא לעניינים... זה יהיה פה ממשלה פעם בלי חרדים ובלי דתיים? אני לא יודע, אבל צריך להוריד מהכוח שלהם, כיוון שאין להם כוח... הכוח שלהם בכנסת הוא הרבה מעבר לכוח האלקטורלי הרגיל שלהם. אתה אומר, רק סומך על ליברמן שיעשה את זה, לא לפיד למשל. לא, מה פתאום, לפיד מבחינתי הוא כמו ביבי, מבחינה של פוליטיקה, מבחינה של, אתה יודע. טוב, אז ליברמן סגרנו. כן. גמרנו, רשמנו, רשמת? גם כל הכבוד, יקירי. מה שמך? אליאב. אליאב, ומה תצביע בבחירות, אליאב? מה אני מצביע בבחירות? שאני יודע. לצערי, אני לא בוחר. לא בוחר? למה? פתק לבן, אני רק פתק לבן.
פתק לבן? המדינה כבר מושחתת, הכל מושחת פה, כבר לא יודע מה כן נכון ומה לא נכון. תצביע לי משהו, תצביע לי מישהו לא מושחת. הדבר היחיד שאני אצביע לו זה יהיה ביבי, לא יעזור שום דבר. אוקיי, אז אמרת ביבי, אז תגיד ביבי, מה אתה רוצה? אם אני אצביע. רגע, אשתך כועסת, מה שלומך? מצוין. לא נח? כן. כעסת עליו שהוא אמר ביבי, למה? כי לא צריך להצביע לאף אחד. למה? כי לא צריך להיות ממשלה, צריך להיות בעלי מקצוע. אבל בכל זאת, יש בחירות, מה נעשה בבחירות? לא נלך להצביע? לא, פתק לבן, חברים. זה כך. כן. הפגנה, הפגנתיות כזאת. כן. וואו, וואו, קשוחה מאוד, תודה רבה. פתק לבן זה תשובה. אור, חיכיתי לך כל היום! מה שלומך? איזה כיף לראות אותך! איזה כיף לראות אותך! וואו! שמך בישראל. סייפן. סייפן זה שם מקסים. סייפן, מה נצביע בבחירות הקרובות? אני אשמור את זה לעצמי. לא, די, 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 נו. תגלי לי בסוד, את יכולה להחליף אחר כך, אם את רוצה. תני לי כיוון, משהו, אני חייב. שמאל, שמאל. מה זה שמאל? זה המון דברים. נו, אז זה... איימן עודה? לא בטוחה עדיין. אז מרץ. אם אני יודע שהם עוברים את אחוז החסימה. אז עבודה, מירב מיכאלי. קשה לבחור, יש הרבה אופציות טובות. אז או מירב או מרץ? נראה. זה הכיוון. כן. בוא ניתן למירב, בסדר? ניתן למירב. מרץ טוב, בסדר. אוקיי. תכף, בטח, בואי נעשה את זה. מה שלומך? היי. שמך בישראל? מישל. מישל, איזה שם יפה, מישל. מישל, מה נצביע בבחירות? אני אהיה כנה? אין לי מושג. תני לי כיוון, תני לי רמז, תני לי משהו, כיוון. למה אתה? אני לא יכול לספר, כי אני פה שואל את השאלות. מה האופציות? אני לא בפוליטיקה. משהו, משהו. היא אמרה מרץ, מה את אומרת? זרקי לי רעיון. עבודה, לפיד. לפיד. יאיר לפיד. יש לו ספר שהוא כתב. יש עתיד. כן. למה? לפיד כי הוא איש נחמד. מאוד. אוקיי, את רואה? היא לפיד, לא כמוך. הבנתי. טוב. כל הכבוד, את מקסימה מישל, כל הכבוד. שלום, מה שלומך? בסדר, מה נשמע? אני מת עליך, אני אחכה לך כל היום פה. באמת? למה? כי אני מכיר אותך, מה שמך? איך אתה מכיר אותי? מפה, מהשוק. טוב, תן לי משהו על דת כזה. לא על דת, הפעם זה על הבחירות, מה תצביע? הבחירות? מה אני אצביע? את האמת? את האמת? רק אמת, מה, השקר? בנט. למה בנט? בחיים שלי לא אצביע. מה שמך עוד פעם? אבי דגן. אבי דגן, למה בנט? למה אני אוהב אותו, אני אוהב את האיכות שלו עם העם, אני אוהב את מה שהוא מציע. ואני בא ממרץ, רק שתדע. אז ממרץ עברת לבנט? ימינה משמאל לימין? משמאל לימין. וואי, וואי. אתה בוחר אבל. אנחנו לא יכולים לספר. אני מכבד את האיש, אוהב אותו, אוהב אותו. בנט, נפתלי היקר. אני מאמין לו. מאמין לו, מה לעשות? אמר הנושא. החיים שלי לא הצבעתי למפלגה דתית. לא, בסדר. פעם ראשונה. הוא לא דתי כל כך, מה דתי? זה לא דתי. הוא דתי, הוא דתי, והכל בסדר. זה דתי כזה נחמד, לא, זה לא ש"ס, זה לא אגודה. הוא דתי וזה בסדר, והוא בסדר, אני אוהב אותו וזה הכל. אנחנו אוהבים, אנחנו אוהבים אותך. תודה רבה לך. יצרי יקירתי, מה שלומך? היי, גוד. מה שמך? ג'ניפר. ג'ניפר, רק תגיד מה את מצביעה בבחירות. את לא חייבת, אם את יכולה. איזה רמז, כיוון. ג'ניפר. מה הכיוון שלי? מה הכיוון? שמאל תמיד הכיוון. אז מה, לפיד, מרץ, עבודה? אני אומרת, לא יכולה להפקיר את מרץ. מרץ. מרץ, גמרנו. תשובה יפה? מה? לא רואה. כן. מה שלומך, יקירי? איפה היית? חיפשתי אותך. מה שמך? אה? שמך? בנג'ו. בנג'ו? בנג'ו. בנג'ו. You speak English? Yes, I speak, אבל לא מספיק. תגיד לי, בנג'ו, מה תצביע בבחירות? מי? האחד והיחיד. מי? ביבי. תגיד, למה אתה מושך אותי? שעה אמר לי כגע גם. רק ביבי. למה, למה, למה? יש מישהו יותר טוב לעם היהודי חוץ ממנו? לא יודע, אני שואל. אין לו תחליף, אין לו, עזוב. מי יביאו לי? את הטמבל הגבוה או ההוא שלא יודע לדבר? עזוב בחייך, נו, אל תעצבן אותי. לא, לא מעצבן, לא מעצבן, בסדר. מה שאתה אומר, חבר'ה, צריך לסגור את העניין. יש לנו פה הרבה דברים, אנחנו צריכים לשקלל, המחשבון כבר עובד על תוצאות, לעשות שקלול משותף של כל היום הזה, אנחנו נותן לכם עוד מעט תוצאות סופיות, מדויקות. ממש, משאל עם אמיתי עם תוצאות של האנשים עצמם, תדעו מי גדול, מי קטן, וכמה קיבל כל אחד, ואיזה אחוזים. מעברון, ומיד חוזרים. שלום לכם, אתם איתנו, תוצאות סופיות של משאל עם הגיעו לכאן, רבותיי, זה אמיתי, זה מתוך האנשים, לא מתוך הסוקרים. זה מה שהולך להיות כאן בתל אביב, לפחות מהאנשים ששאלנו אותם כאן בשוק הכרמל בתל אביב. נתחיל עם הגדול עד הקטן, המפלגה הגדולה גם בתל אביב, כאן, כמו בכל הרבה פעמים ששאלנו,
הליכוד ביבי נתניהו 45 אחוזים, לא מנדטים. הליכוד 45 אחוזים, 45 אחוז הליכוד מתוך השאלות שאלנו, זה לביבי. אחריהם יש שתי מפלגות שהן עם אותו מספר גדולות. אחד זה יש עתיד של יאיר לפיד עם 15 אחוזים, וגם מרץ של ניצן הורוביץ, גם הוא עם 15 אחוזים כאן בתל אביב, לפי השאלות של היום. יפה, לפיד ומרץ, כל אחד עם 15 אחוזים. נפתלי בנט של ימינה עם 9 אחוזים, כן, כן, ממש כך, ושר של תקווה חדשה, 6 אחוזים. אז אמרנו בנט של ימינה 9 אחוזים, ושר אחריו תקווה חדשה עם 6 אחוזים. הקטנות שכאן הגענו להם זה בני גנץ כחול לבן, וגם שס, וגם אביגדור ליברמן, כל אחד כאן עם 3 אחוזים בלבד. ועדיין יש 7 אנשים שהולכים להצביע בפתק לבן, בתור מחאה שהם לא רוצים אף אחד, אז יש כמו גם 7 אחוזים של פתק לבן, כאלה שלא יצביעו, יצביעו פתק לבן. ובכן, אני חוזר לתשובה הסופית. הליכוד, ביבי נתניהו 45 אחוז, לפיד ומרץ 15 אחוז, בנט ימינה 9 אחוז, שר של תקווה חדשה 6 אחוז, וליברמן, שס וכחול לבן 3 אחוז כל אחת, ו-7 אחוז זה אלה שעדיין לא החליטו ולא מצביעים. זה התוצאות הסופיות, תודה רבה לכם שהייתנו, מחר נהיה מקום חדש, שאלות חדשות, עם משאל עם לקראת הבחירות, שנדע מה קורה פה, מה יהיה ב-23 במרץ, לפי ערוץ 20, לפי משאל עם שלנו. אמיתי מכל העם, תודה רבה לכם, נתראה בקרוב, ביי ביי.